יום המיוחס, סיימנו אותו, ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש, ככה מכונה בית בסיוון. זה היום שהקדוש ברוך הוא אמר לעם ישראל, שעם ישראל... חלק ספרים? לא, אנחנו נדבר על שבועות. אוקיי, נדבר על ממלכת כהנים וגוי קדוש. בעל הטורים כותב, מה זה ממלכת כהנים? כהנים גדולים. ככה כותב בעל הטורים. שבבית סיוון, הקדוש ברוך הוא אמר שכל עם ישראל כהנים גדולים, ויש, הוא מביא שם שלעתיד לבוא, בחוק לישראל יש את בעל הטורים? לא, אין. יש למישהו חומש רגיל פה של... חומש רגיל. חומש רגיל, לא. של שמות. אומר בעל הטורים שהקדוש ברוך הוא אומר לעם ישראל, ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש, כהנים גדולים, ולעתיד לבוא כולם יהיו כהנים גדולים. ככה כותב בעל הטורים. יישר כוח, בואו נראה היום הכל... לא, זה גם... זה מצונזר. והכהנים מה היום? אין שום דבר, כאילו, אין ביורים שם. יש מקרות גדולות או משהו? הכהנים יהיו... למה? ככה כותב בעל הטורים. שמות או חומש לפני שממש חסכו לנו בדפוס ובדיו. לא... אני רוצה לקריא את הלשון של בעל הטורים. מקרות גדולות או חומש עם המפרשים שיש בעל הטורים. אין יותר חזק מלראות את זה בפנים. אין חומש. זה בית בסיוון, זה היה היום. אז היה, היום ראשון היה ויחן שם ישראל כנגד ההר. שמות. כי איש אחד בלב אחד. זה יום א' בסיוון, ואז כתוב בגמרא, לא אמר לאו ולא מידי. משה רבנו לא אמר שום דבר לעם ישראל. למה? למה לא אמר להם כלום? כתוב מפני חולשה דעוכה. היו חלשים מהדרך, לא אמר להם כלום. זה א' בסיוון. והרבי שואל, 49 יום, 45 יום, סופרים עם ישראל את ספירת העומר, שזה המקור לספירת העומר, משתוקקים למתן תורה, מגיעים לרגע השיא, לקבלת, מגיעים להר סיני, משה רבינו אומר להם, קחו יום חופשי. זה לא מסתדר. הרי אתה אומר שהם ספרו ספירת העומר יום אחר יום, והר"ן כותב, זה היה מהתשוקה והגעגועים לקבלת התורה. מגיעים לרגע השיא, אתה מגיע למקום, בן אדם סופר, אני אסע לצדיק, אני אסע לצדיק, אתה מגיע לעיר של הצדיק, אתה הולך למלון. משה רבינו לא אומר להם שום דבר בפני חולשה דעוכה. אז באמת הרבי הסביר שזה שהוא לא אמר להם שום דבר, המסר הכי חזק עובר דרך שתיקה. יש רבנו יונה, הנה יש פה בעל הטורים. רגע, אין בעל הטורים? יש בעל הטורים, יופי. הרבי אומר, יש רבנו יונה שכותב, בקושי התירו לדבר דברי תורה בשבת. שמעתם על רבנו יונה הזה? כן. כשהיינו בישיבה, היינו רוצים לברוח מהסדר של שבת. בקיץ עושים סדר בשבת גם בישיבה שלמדתי. סדר אחרי צהריים בשבת, צריך לבוא לבית מדרש. חובה. אתה לא יכול להישאר בחדר, בסעודה. אז פעם אחת לא הגענו לסדר. החלטנו שאנחנו הולכים לאיזה בית של חבר וזה. הראש ישיבה תופס אותנו, מה זה, איפה היינו? היה לי חבר כזה חוכמולוג שהכיר את כל הדברקונצים, אמר לו, זה רבנו יונה מפורש. אמר לו, מה, הוא כתוב, בקושי תראו לדבר דברי תורה בשבת. ויש מספרי חסידות שכתוב, אלא מה? אלא לנגן. רבנו יונה לא כותב אלא לנגן, כותב בקושי תראו לדבר דברי תורה בשבת. כאילו, דבר דבר, שתוק. פשוט, אם אדם ישתוק, יחשוב שטויות, דבר דברי תורה. תעני דיבור כזאת, ככה בעצם כותב רבנו יונה. דבר מאוד גדול. אז אומר הרבי שהסיבה שמשה רבנו לא אמר לעם ישראל שום דבר, לא בגלל שראש חודש סיוון חופשת מחלה, מפני חולשה דעוכה, כמו שזה נראה בפשט, אלא הפוך, בגלל שיא ההתקללות במתן תורה, עכשיו זה זמן לשתוק. כמו מעלת אמירת התיקון לדוגמה. יש הרבה שמזלזלים מאמירת התיקון. יש לי גיס, ליטאי, ליטאי אמיתי. עד הגרו, מה זה אומר אני ליטאי אמיתי? הרבה מהליטאים היום הם לא באמת ליטאים, הם צאצאים של חסידים, לכן אפשר לראות הרבה מהאשכנזים מתפללים נוסח ספרד, כי החסידים התפללו נוסח ספרד, לא יודעות המזרח, נוסח ספרד. האשכנזים, התלמידי הגרא, האותנטים מתפללים נוסח אשכנז, בלי ויקרב קץ משיחי, בקדישים. אז יש לי גיס כזה, משפחת שפירא, זה עד הגרא הם ליטאים.
זה ליטאי אמיתי עם כל התוספות, הציניות של הליטאים, הפיקחות של ליטאים. יש לנו בבית מלחמת רוס, איראן עיראק יש לנו בבית. אבל הוא הגיס שאני ממש בקשר טוב איתו, חברים טובים. אז אני ככה מפטפט איתו. בליל שבועות היינו אצל, בשנה הראשונה, אחרי שהתחתנתי, הייתי, או שנה שנייה, הלכתי לחמי וחמותי לשבועות. אז אני הולך איתו, יוצא מהבית אחרי הסעודת, סעודת חג. אני הולך איתו לכיוון בית הכנסת, הוא אומר לי, תלך, תלך אתה לתיקון, אנחנו הולכים ללמוד משהו לעניין. כך הוא אומר לי, תלך, תלך אתה לתיקון. אז תפסתי אותו, אמרתי לו, תקשיב, הרי אל תרגיז אותי. כל העניין של אמירת התיקון, מה כתוב? מה העניין של אמירת התיקון? למה לא באמת? מה אתה מבין בתיקון? קוראים, התחלה, הסוף, התחלה, הסוף, רצים, תתרג מצוות, נרדמים, מנקרים בין לבין. תן איזה שיעור טוב, תן איזה סוגיה טובה, תעיין בחברותה עם מישהו. מתן תורה, אתה שורף את זה על... ככה אתה יכול להסתכל בעיניים ציניות. מה ההסבר? כתוב קודם כל שאותיות התורה בעל התניא כותב שזה קשור לכתר התורה. מתן תורה זה לא הזמן עכשיו לעיין בתורה. זה הזמן לספוג אותה כמו שמחת תורה. מה עושים בשמחת תורה? רוקדים עם התורה. שב תלמד. עכשיו זה הזמן לספוג את המעבר לתורה. את על מה עבדה הארץ על שלא ברחו בתורה תחילה שהם שכחו את נותן התורה. כשאתה נכנס עכשיו ללמוד איזו סוגיה עיונית. קח ספר. תוציא איזשהו גמרא, מסכת פסחים, תלך תדון עכשיו בהלכות מזכיר בית לחברו בליל י"ד. מה הגדר של ההזכרה, חובה כזאת, חובה כזאת. אתה מתמקד בפרטים, אתה עלול לשכוח מהכלל. כל השנה תתמקד בפרטים. מתן תורה זה יום להתעלות. תיקון ליל שבועות שאתה קורא, אותיות התורה קודם כל יוצרות שוויון. אין הבדל בין ראובן לשמעון. הוא מנסה לסלסל, הוא מנסה לזה, בסוף כולם רצים. אז מה? מה ההבדל? זה מתן תורה. כולם אחד. אם אני אתחיל ללמוד, והוא לומד, ושימון לומד, ודוד לומד, ורובן לומד, יש הבדלים. הוא מבין ככה, הוא מבין ככה. בקריאה אין הבדלים. ההבדלים הם מינורים. זה אותיות התורה. זה קודם כל מראה על האחדות של עם ישראל, שכולם קוראים, קוראים את אותיות התורה. מה אתה מבין? זה לא הדגש על ההבנה. בראשית, נוח, קופצים, טק, טק. אני רוצה את אותיות התורה. זה מה שקודם כל הוא שווה בין כולם, והאותיות כתוב שמעל ההיגיון. ומתן תורה זה להגיע למקום שמעל ההיגיון. הרי למדו תורה גם לפני מתן תורה. אברהם אבינו זקן ויושב בישיבה היה, אומר המדרש. יצחק אבינו זקן ויושב בישיבה היה. יעקב אבינו זקן ויושב בישיבה. כתוב זקן. פעם אמר לי, זה בן אדם, זה מראה שישיבה זה לזקנים. אמרתי לו, הפוך, זה מראה שעד הזקניים ישבו בישיבה. זה לא מראה שישיבה זה לזקנים. אומר לי, כתוב, זה מדרש כזה מעניין. אברהם, זה לשון המדרש. אברהם אבינו זקן ויושב בישיבה היה. אז הוא אמר, זה סימן שישיבה זה לזקנים, כל הלזקנים. אמרתי לו, הפוך, זה גם שהוא היה זקן, הוא, זה כמו שמחלוקת פרשנים על המשנה בפרקי אבות. כך היא דרכה של תורה. פת במלח תאכל, מים במשורה תשתה, ועל הארץ תישן, חיי צער תחיה, ובתורה תעמל, אשריך וטוב לך. זה הדרך של התורה, ככה צריך ללמוד תורה. ואם אתה לומד תורה ויש לך כוס קפה טוב, ויש לך עוגה טובה, אתה לא יכול ללמוד תורה. יש מפרשים, אומרים לו, אם אדם בוחר בתענוגות עולם הזה, אין תורה. אין תורה. תבחר או תענוגות עולם הזה או תורה. יש מפרשי המשנה שאומרים לו, המשנה הזאת אומרת, גם אם אתה במצב שאתה חי חיי צער, שאתה אוכל פת במלח בלבד, ואתה אוכל ואתה שותה מים במידה, ואתה בבעיה, גם אז אתה חייב ללמוד תורה. היום תיקח, לך לאוניברסיטה. יש לסטודנטים קפיטריה, ויש להם גלידות, ויש להם זה, ומסגנים, ועניינים, ופנימיות, ותנאים טובים, ושירותים טובים. זה לכאורה תנאי למידה. בן אדם יגיד, תשמע, תראה את המקום, תראה את הלך, תראה איך נראה, תראה דלוח, שבור, הרוס, אפשר ללמוד פה תורה. המשנה אומרת שבכל מחיר אתה צריך ללמוד תורה. זה לא אומר שחייבים פת במלח תאכל. זה מחלוקת המפרשים בעניין הזה. חוזרים חזרה לעניין של מתן תורה. אז המעלה של תיקון ליל שבועות, צריך לדעת את זה, שזה המהות הפנימית של חג השבועות. זה האלוקות של למעלה מההיגיון. זה האותיות התורה. אתה קורא התחלה וסוף של התורה, אתה מקבל את כל התורה באותיות. השאלה הקדוש כותב שעם הארץ, שלא יודע ללמוד ש"ס, מה יעשה? רוצה ללמוד את הש"ס. מה אומר השאלה הקדוש? יקרא את שמות המסכתות. ככה אומר. אם הוא לא יכול ללמוד, אם הוא יכול ללמוד, חייב ללמוד. אין היום המארצות. כולם, יש היום גמרא שוטנשטיין, יש לך גמרא עם ציורים, יש גמרא עם הסברים, יש לך סרטונים, רבנים מסבירים, רוקדים, קופצים, אין לך היתר היום לא ללמוד. אבל השאלה הקדוש כותב, מה יעשה עם הארץ? יקרא את שמות המסכתות, כי בשם גלום הכל. ככה כותב השאלה הקדוש. תראו, זה סוד זה.
תראו... אולי להגיד את שמות הצדיקים. אה? אולי להגיד את שמות הצדיקים. כן, השאלה כותבת כל השס. שאל מישהו, סיימת את השס? אה, חצי שס. קראתי חצי שמות של המסכתות. תן לי רגע, אני אדפדף עוד קצת. ברבת רגיטין, סיימתי את השס. כמובן שזה רק למי שלא יכול, אבל מה זה אומר? מה זה אומר? זה אומר לך שבכל אותיות של תורה יש עוצמה שאין כדוגמתה. וזה המסר של תיקון לשבועות, זה דבר ראשון. לא תכננתי לדבר היום על מעלת אמירת התיקון, אבל אם כבר זה על הדרך לדעת שאתה ככה יודע על התיקון, אתה מחבב אותו אחרת. אתה יודע שזה לילה לספור את אותיות התורה, מתארים שם גם קוראים בזוהר, מה, איך עושים תיקונים לקלה, מתי שהתיקונים לתורה, וכנסת ישראל, אתה עושה פעולות אדירות, אנחנו לא יודעים מה אנחנו עושים. אם היינו יודעים, היינו נשרפים, השם הסתיר מאיתנו שלא נדע מה אנחנו עושים, אנחנו קוראים את התיקון, קפה קצת זה, תביא קצת בוטנים, קוראים, אתה לא יודע מה אתה עושה בין בוטן לבוטן, אתה קורא תיקון לשבועות, הקדוש ברוך הוא כן, למעשה ידיך תחשוף, הקדוש ברוך הוא נהנה מזה שבשר ודם, כתוב בלקוטי תורה, בעל התניא כותב, שזה כמו ציפור המדברת, תביא ציפור מדברת, וכולם מתרגשים, מתרגשים, הייתי פעם בחנות של מוצרי מזון לבעלי חיים, והיה שם טוקי גדול, והוא אומר, גדי הבוס, כולם מבסוטים, גדי הבוס. העובד הכניס לו, גדי הבוס. והוא עושה צלצול של טלפון, כולם מבסוטים. אני גם יכול להגיד, גדי הבוס. למה אתה מתרגש מהציפור? שואל בעל התניא, למה אתה מתרגש מהציפור? אומר בעל התניא, בליקוטי תורה, זה ספר של בעל התניא, פרשיות השבוע. הוא אומר, הרי בן אדם שמדבר, יכול לדבר הרבה יותר טוב. למה אתה מתרגש מהציפור? אלא כי זה חידוש. שמלאכים יקראו את כל תיקון ליל שבועות, זה לא הקונס. זה מה שיש להם לעשות. אבל שיושב בן אדם, שיש לו את החשבון בנק על הראש, יש לו את הלחצים, את העצבים, את החינוך, את המצוקות, ואת העבודה, ואת הבלגן. ומה הוא עושה? לען באורייתא, זה לשון הזוהר. הוא עוסק בתורה. אז זה אחרת, זה ציפור המדברת, כל פעם עלי שלמה, עלה מסתכלת. תראו את הטוקים האלה. תראו, והם קוראים את כל התורה בראשית תק. אז הרבנים עשו להם איזה דיל כזה, עסקת חבילה, תוך שעה באנשים, שעה וחצי, שעתיים שמים את כל התורה כולה. זה דבר נפלא לדעת את מעלת אמירת תיקון לשבועות. בכלל, חסידות נותנת כל כך הרבה טעם בדברים שאתה עושה אותם הרבה פעמים, כי ככה צריך לעשות. ככה צריך לעשות. פתאום אתה מקבל הסתכלות אחרת על המעלה של אותיות התורה. כי הוא ככה ירה בי. אני אלך ללמוד עם חברותה, לעשות משהו לעניין, לך תשרוף את הלילה. ככה ציני, ככה אמיתי. יש לו את החינוך השורשי של אם זה לא משהו שאתה מבין, הבנה, מה הערך של זה? זה איזה מנהג, לא שאני זלזל בזה באמת, יש מנהגים כאלה, אבל זה לא בשבילי. תן לי ללמוד משהו עיוני. אבל אתה מבין שהעיון זה לא הזמן עכשיו. זה כמו עשרת הדיברות. בן אדם יעמוד, עכשיו, הבעל קורא עשרת הדיברות. המדרש כותב שבשעה שהבעל קורא עשרת הדיברות בשבועות, מעלה אני עליכם כאילו אתם עומדים לפניי בהר סיני. ככה המדרש אומר. לכן הרבי אמר להביא גם תינוקות שבעריסה לשמוע את עשרת הדיברות. להחזיר כמה שיותר את המעמד של הר סיני. אתה למדת את המדרש הזה. נגיד שישבת פה בשיעור ושמעת את זה. שיש מדרש שאומר שאתה עומד בהר סיני, במעמד עשרת הדיברות, אתה בהר סיני. עכשיו אתה תראה איזה בן אדם מתחיל הבעל קורא לקרוא, והוא פתאום מסתכל באברבנאל קצת. אני מדבר מעיין, לא קורא עיתון. הוא פתאום מסתכל קצת, הבעל קורא, והוא מעמיק באיזה רשי. שעשר לדיברות, רשי עוד מעט. אתם מבינים מה שאני רוצה לשתף? שבן אדם קולט עם איזה פצצת אטום הוא מתעסק. השם אומר במדרש, הקדוש ברוך הוא, מה זה המדרש? הקדוש ברוך הוא, חכמים גילו את העניין הסוד הזה, שעשר לדיברות זה הר סיני. מה היה בהר סיני? הקדוש ברוך הוא אמר לו תגנוב, אז היה חקירה האם גניבה זה השכרה בלי תשלום או זה, הרי בחקירות התלמודיות דנים מה ההגדרה של קניין של גניבה, הרי אם בן אדם גנב ואז התייאש הנגנב אז זה נהיה שלו, מה ההגדרה של קניין של גניבה, אם זה קניין נפרד או זה כמו מחירה בלי תשלום, יש כל מיני חקירות בנושא. שהקדוש ברוך הוא אמר לו תגנוב, מה קרה לעם ישראל? פרחה נשמתם. על כל דיבור ודיבור פרחה נשמתם. הם לא שמעו את הלא תגנוב הטכני, זה גם היה שם, אבל הם שמעו את כל אלוקים לבת האש. וזה אומר לך, הרי המדרש אומר, מה לאלן באמה ובירה וברטת ובזיה, אף כאן באמה ובירה ברטת ובזיה. או אין לנו את הצרמוניה של הקדושה שהייתה במתן תורה. לא יודע אם מותר להגיד את המילה צרמוניה על זה, מה זה המילה צרמוניה? זה מילה שלילית או שזה... אין לנו את הרעש והצלצולים שהיה במתן תורה, אבל מבחינת המהות, אתה מקבל את אותו חומר שקיבלו במתן תורה. למה כתוב, בכל יום יהיו בעיניך כחדשים? היה לנו מורה, היה, אמר לי זכותו,
יהודי גם מחזיר בתשובה גדול, הוא התחיל ללמד אותי גמרה. הרב יצחק שמעוני קוראים לו, היה מסתובב ביישובים, עושה שיעורים לצעירים, יהודי מיוחד. למדתי אצלו כיתה ג', התחלנו אלו מציאות. קודם כל, הוא מרח אותנו 4 חודשים. פתח את הגמרה על היום הראשון, מסתכל על הכיתה, אתם לא מוכנים עדיין, סוגר את הגמרה. ככה, יום יום, יום יום, יום יום. אחרי זה שבועיים שלוש, מתחיל עם ניגון. לימד אותנו שיר, אני זוכר עד היום, אתמול בלילה, כמעט ולא נרדמתי, חיכיתי לשיעור גמרה, והוא קופץ מקיר אל קיר בכיתה עם השיר, כל הכיתה, חודש וחצי, את השיר של אתמול בלילה, כמעט ולא נרדמתי, שיעור שלם, שיעור גמרה. אני חוזר, הפעם המורה אמר להביא את הגמרות, כבר הפסקנו להביא את הגמרות בתיק. אני אומר לאבא שלי, תתי, המורה שמעוני אמר להביא את הגמרה. אני מביא את הגמרה, נו, היום התחלתם גמרה? לא, הוא אמר שאנחנו עדיין לא מוכנים. לימים עבדתי איתו כמחנך באותו בית ספר, באותו תלמוד תורה. שאלתי אותו, הוא אמר לי, תשמע, אני החלטתי שאני אתחיל ללמד באזור ט"ו בשבט. הילדים עדיין קטנים. אבל יש שתי אופציות, להודיע במערכת בט"ו בשבט יתחיל גמרה, ויש ספירת העומר 20 שבועות. ואני, זה בולט לי בראש, כי ילד בכיתה ג' כשהוא קופץ מקיר אל קיר, ואז הוא התחיל את הביאורי מילים, או דילמה או אולי, או היה פה, דילמה היה פה, או היה פה, אולי היה פה, הקפיצות שלו על או דילמה או אולי, ההתלהבות, ההכנה, להתכונן לאהבה של תורה. הבאתי אותו כדוגמה, התחלתי איזה שום משהו שרציתי להגיד אותו כדוגמה, רגע, למה הבאתי אותו כדוגמה? אני אראה לך כחדשה. אז הוא אמר לנו, צריך לדעת שהתורה כל יום היא כחדשה וכו' וכו', גם אחרי שהתחלנו, אחרי שבועיים שאתה מתחיל גמרא, או אפילו אחרי שבוע אצל ילדים, שכחנו מכל ההכנות, אז אתה כבר מתחיל בשיעור, לצייר, לקשקש. שיעור הראשון היינו דרוכים, אבל אחרי שבועיים, שבוע, נגמר. אז אני זוכר שהוא היה אומר לנו, בכל יום יהיו ביניך כחדשים. אז אתה יכול להסתכל שבכל יום יהיו ביניך כחדשים, זה איזשהו דברי עידוד. שהיהודים לא יימאס להם, שיהיה להם חשק, תדע, תתייחס לזה כחדש. זה חדש? זה לא חדש, זה ניתן בבית התמ"ך. מתן תורה ניתן בבית אלפים תתמ"ך. אז ניתן התורה. היום זה כאילו חדש. הנה, הרבנים קודמים חידושי תורה, יש פלפולים. אומר הרבי במאמר, חס ושלום לומר שהקדוש ברוך הוא מצווה על יהודי לעשות כאילו. אם כתוב שצריך להתייחס לתורה כאילו היא חדשה, כי היא באמת חדשה בכל יום. ולכן מברכים נותן התורה ולא נתן התורה. כי הקדוש ברוך הוא נותן את התורה בכל יום מחדש. למה כתוב כחדשים? כי אתה שייך להרגיש עד כחדשים. אבל באמת, אם היית זוכה, היית מרגיש איך שזה מתחדש הרגע. אין בתורה כאילו, זה תפס אותי יותר מהרעיון. אין להגיד, תעשו בשביל האווירה. תעשו בשביל שתרגישו. כחדשים, כי זה באמת חדש. שהתורה מצווה משהו, זה כי זה האמת. אין ואהבת לך כמוך בשביל שלא נהרוג אחד את השני. זה כי זה האמת. כי באמת הוא כמוך. באמת אתם נשמות. תעשה שלא לשמה כדי שתעשה. זה ברור, זה ברור, אבל תדע שזה האמת. זה לא משקר עליך. אם אתה עדיין לא מרגיש את זה באמת, בטח תשתדל. אבל זה מכוח זה שזה האמת. שאתה קמת בבוקר ובירכת ברכת נותן התורה, הקדוש ברוך הוא המשיך המשכה חדשה בתורה היום. זה לא איזה יציאת מצרים, ליל הסדר. אתה לא מציין משהו שהיה לפני אלפי שנים. הלילה קורה יציאת מצרים. אנחנו שייכים להגיע עד לדרגה כאילו יצאנו ממצרים היום. צדיקי אמת מרגישים את האור האלוקי שהיה ביציאת מצרים של פסח השם על הפתח עם כל ההשלכות של זה, צדיקי אמת מרגישים את זה. אנחנו לא שם. אנחנו מתנהגים על דרך זה, 18. ב-18 כתוב שאתה צריך לעשות את כל המעשים כאילו אתה עומד לפני המלך. אז יש לבנו של בעל התניא, אדמו"ר האמצעי, מאמר שמדבר על זה. הוא אומר, אפילו שאתה לא שם, אתה לא מרגיש שאתה עומד לפני המלך. אתה יודע שאתה צריך לסיים את התפילה ואתה עוד צריך לצאת לעבודה ואתה לחוץ ואתה יעמוד כעומד לפני המלך. למה זה? כי באמת אתה עומד לפניו. זה שאתה מגושם, עסוק, מרובים צורכי עמך, כולנו מלמדים זכות אחד על השני, הכל בסדר. אבל את האמת הזאת שאתה עומד לפני המלך, זאת האמת. אתה שייך לתחושה נמוכה יותר, שרק תתנהג כאילו אתה עומד לפני המלך, אבל באמת אתה עומד לפני המלך. רצוי ומצוי. רצוי ומצוי. אבל הבסיס הוא שהרצוי קיים כל הזמן. זה לא תלוי במצוי. זה לא תלוי באופציות שלך. זה האמת. אתה תתקרב מקסימום לאמת הזאת. זה בכל יום יהיו ביניך כחדשים.
אז זה צריך לדעת שקוראים את התיקון, ששומעים עשרת הדיברות, שני דברים שנגעתי בהם על מתן תורה, צריך לדעת שאנחנו מייצרים את הדברים. הקדוש ברוך הוא נתן לנו כוח ליצור שפע בכל העולמות, וגם על עצמנו. אתה קורא את התיקון לשבועות, אתה בסי. תהיה שמה, תקרא, ספור את מילותיך, תתרגש מהעניין, תחוש את העניין, מעלה של אותיות התורה. יש זמן אחר כך, יושבים ולומדים עוד, הרבי אחרי התיקון היה אומר מאמר חסידות לציבור. היה יורד, היה אומר את התיקון בחדר, והיה יורד ואומר מאמר חסידות. יש הרבה בתי כנסת שמקובל, בין לבין עושים איזשהו שיעור, בכבוד. אבל לשמור מאוד את המנהג הזה של התיקון, בפרט עדות המזרח אמרו כולם תיקון כמדומני, לא? כל העדות אמרו תיקון. חסידים ועדות המזרח מאוד הקפידו על זה. תמנים רק כמה שעות. אה? תמנים רק כמה שעות וחוזרים לשעות. לא, אבל אמרו תיקון, אומרים תיקון. אומרים תיקון. זה מאוד מקובל, וצריך לחבב את המנהג הזה. צריך לדעת. אני אגע בעוד כמה נקודות ששייכות למתן תורה. הגמרא במסכת שבת דף פ"ח עוסקת במתן תורה. והתייצבו בתחתית ההר, אמר רב עבדימי כמדומני, מלמד שכפה עליהם הקדוש ברוך הוא הר כגיגית. ואמר להם, אם תקבלו את התורה מוטב, ואם לאו שם תהיה קבורתכם. או יש גרסות אחרות, פה תהיה קבורתכם. הקדוש ברוך הוא מרים את מה שזה לא אומר, מרים את אחד ההרים, אומר, אם אתם מקבלים את התורה הכל בסדר, איך אומרים, נמשיך את הידידות, אם לא, שם תהיה קבורתכם. קבר ישראל, הקדוש ברוך הוא בעצמו קובר, לא פשוט, תחשוב, יכול להיות עד שם איזה אחד אומר, תשמע, רעיון טוב, אחרת חמותי תקבור אותי, אני מעדיף אתה תקבור אותי, אבל לא היה כזה חוכמולוג, עם ישראל קיבלו את התורה. שואל התוספות, רגע, אבל הם אמרו נעשה ונשמע. על הרעיון. הם אמרו נעשה ונשמע, פרשת משפטים, ואנחנו יודעים שאין מוקדם מאוחר בתורה, ורש"י כותב את זה שם, חוזר למתן תורה, בפרשת משפטים כתוב, כל אשר דיבר עליך השם נעשה ונשמע. הרבה תשובות בדבר. יש אומרים זה שהם בחרו על עסקי הראיות, יש אומרים על הראיות, יש טוענים שנעשה ונשמע היה אחר כך, הכפר גיגית היה קודם. הרבה תשובות. תוספות עונה שמפני שהוא רצה שהיות נקרא לזה מקדם ביטחון, עם ישראל הלכו לראות את האש הגדולה ופרחה נשמתם, אז הקדוש ברוך הוא רצה שהם יבינו שזה לא תלוי רק בזה שהם הסכימו, גם כפה עליהם הר כגיגית. אני נתתי דוגמה, אתה למשל רוצה לקנות איזה מוצר, טלפון, בית, רכב, אתה רוצה לקנות מוצר, אתה בא, שלום, אני רוצה לקנות, טוב, אין בעיה, בשמחה, מסבירים לך, טוב, עכשיו מתיישבים לכתוב את החוזה. עכשיו אני הלקוח, אני רוצה לקנות, הכל בסדר, נעשה ונשמע, אני קונה. פתאום מתחילים לראות לך, אם אתה לא משלם ריבית כזאת, כנס כזה, בומבה כזאת, מאסר 10 שנים. למה באלימות? באתי אליך נחמד. אלא מה? אנחנו יודעים שאנשים מחליטים ואחרי רגע משנים את ההחלטה. אין, אנשים לא יציבים. צריך לעשות, להסביר לו, תשמע, הכל בסדר, באת לפה, אבל תדע, מהרגע שחתמת הסתבכת. ומעשים שבכל יום, שאנשים מחליטים ומתחלטים. התוספות יושב על אותו בסיס לכאורה, אומר, היו יכולים להיות יראים מפני האש הגדולה, פרחה נשמתם. גם מסרתי את הרעיון הזה בשיעור נשים בפארק המדע, ורוב הנשים שישבו בשיעור הם היו לא דתיות, ובכלל גם הנעשה ונשמע היה חדש להם המדרש הזה. אז מצאתי את עצמי צריך להסביר מה זה הכתרים שקשרו וכולי, ובטח להתחיל כזה עם מדרש אלים שהקדוש ברוך הוא בא ורוצה לקבור את כל עם ישראל. הם ישבו בשיעור, לא ידעו את נשמתם, הם באו לשיעור על מתן תורה, לא על הדתה. אז אחת מהרבניות בשיעור אמרתי, איך עם ישראל ככה הלכו אחרי הקדוש ברוך הוא, נעשה ונשמע, וציטטתי את דברי הגמרא שהצדוקי אומר לרבה, אמא בזיזה דקדמיתו פומייכו לאודנייכו, אתם אמא פזיז שקדמתם את הפה לאוזן, מה אתה אומר נעשה ונשמע? תשמע בתפריט, מה בתפריט? מה אתה אומר נעשה ונשמע? אז היא אומרת, אני לא מבינה, היה 10 מכות? היה קריאת ים סוף? בטח שיגידו נעשה ונשמע, טיפשים אם לא יגידו נעשה ונשמע. מעניין. היא אומרת, יבוא בן אדם, דאג לי מאלף עטף, עשה לי ניסים, הרג לי את האויבים, יגיד, אני צריך ממך טובה. מה אני אגיד? נעשה ונשמע. עם ישראל, אז אני מחבר את הפירוש ששמעתי מאותה רבנית, לתוספות, עם ישראל אומרים נעשה ונשמע, הם יודעים הקדוש ברוך הוא, מה זה? אוהב ישראל, הופך את המים לדם, שם להם צפרדעים, הרוב, הוא מהחבר'ה, איך שאומרים. הם ידעו שהוא הולך ליפול עליהם עם תרי"ג מצוות.
תעשו ככה, אל תזוזו, תלכו שבת, אל תצאו, תעשו פלטה, לא פלטה, חשמל, לא חשמל, חומש, מעשרות, תפילין, כן, כל היום, לא כל היום, תלי, ציצי, תחלת. הם לא ידעו שהוא יבוא, חשבו יהיה יהדות נחמדה אולי. אתה אומר, אם היה כזה נחמד עד היום, אולי ימשיך להיות נחמד הלאה. ליברלי כזה. אתה לא יכול לדעת. אז צריך לקדם ביטחון של פה תקבור אתכם. אמרתם, נעשה ונשמע, פה תקבור אתכם. הבעל שם טוב לא מקבל את זה. מה הכוונה? הבעל שם טוב אומר, לא חלילה לא מקבל את פירוש התוספות, זה 70 פנים לתורה, הבעל שם טוב אומר, עם ישראל אמרו נעשה ונשמע, זה טוטלי. שאומרים, תומת ישרים תנחם, שזה היה קבלת עול של עם ישראל, והצדוקי אומר לרבה, אתם עם פזיז, שהקדמתם את הפה לאוזן, זה הסמל של מתן תורה, נעשה ונשמע. הבעל שם טוב אומר שעם ישראל אמרו נעשה ונשמע, זה היה אבסולוטי. גם במחיר שפרחה נשמתם, גם במחיר של האש הגדולה, לא צריך חוזה, לא צריך כלום, הם אמרו זה מילה, איך אומרים, אצלנו הגרוזינים מילה זה מילה, נקודה. בשידוך אצל האשכנזים קוראים לזה וורט. ככה קוראים לזה, כשסוגרים שידוך קוראים לזה וורט. מה זה וורט? מילה. מילה, התרגום של וורט זה מילה. מילה, מילה. זה נושא מאוד מעניין מבחינת הלכה. מההגדרה של המחויבות של אבות, ודאי צריך לבקש מחילה. כמו אצל היהלומנים. שמילה זה מילה. מילה. לא, למשל, אבל לא רק אצל היהלומנים, קח את זה מאיתנו כבני אדם. יש אנשים שאתה יודע שמילה שלהם זה ברזל. הוא אמר, אפילו אם אחר כך ימצא משהו אחר, הוא אמר לך. יכול להיות שהוא יבוא ויגיד, תשמע, יש מצב שאנחנו מבטלים, אני אמרתי מילה, אני לא חוזר בי. אם אתה מסכים, אני אחזור בי. יש רמות בזה של אנשים שאתה יודע שאתה יכול לסמוך עליהם, שגם אם הוא ירצה, זה הכל יהיה פתוח איתך, ערך של מילה. כזה בן אדם, אתה תהיה רגוע איתו. אבל בן אדם שאתה יודע שתמיד הוא ימצא סיבות, מילה שלו זה לא מילה, אין מה לעשות. מורבי, פעם אחת בא אליו, זה עסקן ציבורי, שרצה לעשות איזושהי פעולה. שמורבי היה צריך לעשות לו טובה מאוד גדולה. אז מורבי אמר לו, אני רוצה אבל שתחתום לי על הנייר שאתה מתחייב, א', ב', ג'. אמר לו, הרב לא סומך עליי? נו, מור אבי אמר לו, תקשיב, אם זה היה משהו שקשור לחיים האישיים שלי, זה היה, אז הייתי יכול להגיד לך, סומך עליי, לא סומך עליך. יש לי ציבור מאחוריי. ואם אתה תפר את המילה שלך, יהיה לזה נזק לציבור שלי. אני לא יכול לסמוך עליך. הבן אדם נבגד עם כן נשמתו, חתם, חתם, הוא היה צריך משהו, היה צריך, חייב לה לחתום. הוא היה צריך טובה גדולה, חתם, ולא עמד בדיבור. ושמור אבי הזכיר לו את זה, אומר, בגלל שלא סמכת עליי. בסוף הוא היה צריך לעמוד בדיבור, לא היה לו ברירה, אבל דוגמה, שאתה יודע, פעם הבאה שהוא יבוא לדבר איתך, אתה יודע שמילה, חתימה שלו זה לא שווה. אתה לא, מילה זה מילה. אומר הבעל שם טוב, עם ישראל אמרו נעשה ונשמע, זה טוטלי. זה עד הסוף. זה שני מלאכי השרת באו וקשרו שני כתרים. זה כתרים של ניצחים שנכנסו לעם ישראל, נעשה ונשמע, ומדגישים משהו נפלא. כבר על הדרך אני אגיד משהו נפלא בנעשה ונשמע. כתוב, בשעה שהקדימו בני ישראל, נעשה לנשמע, באו מלאכי השרת וקשרו להם שני כתרים. אחד כנגד נעשה, אחד כנגד נשמע. שואלים המפרשים, למה אתה נותן להם כתרים? כי הם הקדימו נעשה לנשמע. תן להם כתר אחד. אם היו אומרים נשמע ונעשה, היית נותן להם כתר? אם היו אומרים נשמע ונעשה, היית נותן להם כתר? לא. סליחה, כל החידוש שהם הקדימו נעשה לנשמע. וזה התחלת המדרש. בשעה שהקדימו ישראל, בשעה שהקדימו ישראל נעשה נשמע, באו מלאכי השרת. אז אתה מבין שכל ההקשר זה הקדמה. למה אחד כנגד נעשה אחד כנשמע? כמה תשובות בדבר. תשובה ראשונה מעניינת, יש כתר שלישי. יש כתר אחד על ההקדמה. יש כתר על הנעשה, כתר של הנשמע. כתר של הנעשה והנשמע, המלאכים נתנו לעם ישראל. הכתר של ההקדמה, מי לקח? קדוש, קדוש, קדוש. כתוב שזה שלוש כתרים. שניים נתנם בראש בניו, המדרש אומר, מישהו מכיר את המדרש? יש מדרש שאומר, שאנחנו אומרים קדוש, אנחנו מייצרים, כל פעם שאתה אומר קדוש, קדוש, קדוש בקדושה, אתה מייצר שלושה כתרים, שלוש כתרים. שלוש? שלוש, שלושה כתרים. אתה מייצר שלושה כתרים. שניים נטלם בראש בניו, אחד נטל לעצמו, כך אומר המדרש, משל למלך שהיו לו שלושה כתרים, שניים נתן בראש בניו, שלוש נטל בעצמו. קדוש קדוש השניים, זה כנגד נעשה כנגד נשמע, זה קיבלו עם ישראל. הקדוש הראשון, זה כנגד הקדמת נעשה נשמע, זה הקדוש ברוך הוא לקח.
הוא לקח את התהילה מזה שעם ישראל כל כך בטל אליו. מדרש מביל, שאתה הקדמת נעשה נשמע ייצרת שלוש כתרים, כתר לקדוש ברוך הוא. מה זה כתר? זה הגאווה. הקדוש ברוך הוא זה היה למעשה ידיך תחשוף. עם ישראל היה במצרים לפני 49 יום, היה שטוף בזימה, עלה לו עובדי עבודה זרה ועלה לו עובדי עבודה זרה. עכשיו הוא מקדים נעשה נשמע, אני לוקח את זה, זה שלי. עכשיו הם מקבלים על זה שהם מצייתים ומבינים, אני נותן להם כתר. זה הסבר נפלא שיש בתוך זה. עוד הסבר נפלא בתוך תורת החסידות, לכאורה אם יש מעלה בצייתנות, כמו שהגמרא מספרת, רב ישב על הרגליים שלו, ישיבה מזרחית או איך שזה הייתה ישיבה, ויצא לו דם מהאצבעות מרוב, הוא ישב על הרגל שלו, הוא היה עסוק, כמה עין בשמעתא, אומרת הגמרא, הוא עיין בסוגיה ויצא לו דם, והצדוק יראה את זה ואמר לו, עם פזיז, לא ידעתם לאן נפלתם, למה אמרתם נעשה ונשמע? אם יש מעלה בצייתנות, למה אומרים נשמע? שיהיה רק נעשה, כמו שיש פסוקים שאומרים, כל אשר דיבר עליך השם נעשה, למה נשמע? אני חייל, מה אתה רוצה אני עושה? לא מעניין אותי מה תגיד, מה לא תגיד, אני עושה. מה זה נשמע? הקדוש ברוך הוא לא רוצה רק שתגיד אני עושה, אני עושה, אני עושה. הוא רוצה שגם תבין. הוא רוצה להשתלט לך גם על השכל. הוא רוצה לחדור לך גם לשכל. הוא רוצה להתחבר לך גם לשכל. ודייקתי בלשונות, להשתלט, להשתלט, להתחבר. לחדור ולהתחבר. כי בהתחלה אתה צריך להשתלט על השכל. כי הרבה עניינים של תורה ומצוות, ההבנה החופשית שלך היא לא כשר. אתה תגיד, זה לא ההבנה שלי. אז אתה צריך להגיד, אם ככה כתוב בתורה, ככה זה צודק. אחר כך תנסה להבין את זה. ואחר כך ככה תבין גם. כמו שדיברתי, כי מדובר לי שבוע שעבר על שוחד. דיברנו על שוחד שבוע שעבר, את הדוגמה משוחד? נתתי את הדוגמה משוחד, נראה לי, שבוע שעבר. שיש שלוש רמות בשוחד. זה אותו דבר. בהתחלה אתה עושה נגד השכל, אחר כך אתה משוכנע שזה הצדק, אחר כך אתה אבל אתה עדיין מבין שזה הזר, השוחד, ויש ברמה שאתה לא יודע שהשוחד השפיע בכלל. ואתה חושב שככה ההיגיון. ניקח את זה לתורה ומצוות, הקדוש ברוך הוא רוצה את הנשמה. הוא לא רוצה רק נעשה, הוא נותן כתר גם על הנשמה. אבל נשמה שבא אחרי נעשה. אתה אומר, ריבונו של עולם, אני חייל שלך. כל מה שאתה רוצה אני עושה. אבל אני רוצה גם להבין, אחרי שאני מציית. אז אתה מקבל כתר גם על ההבנה, כי הקדוש ברוך הוא רוצה לכבוש את כל קומת הנפש של היהודי. הוא לא רוצה רק את הידיים והרגליים שלך. תן לי הנפש, אני רוצה את הנפש שלך, אני רוצה שתהיה מחובר אליי, שתבין את התורה, אתה קורא תיקון, תדע מה אתה עושה. אתה שומע עשרת דיברות, תדע מה אתה עושה. אתה מניח תפילין, תדע מה אתה עושה. אני לא רוצה רק שתהיה צייתן שלי. יבוא רב יגיד, סוד גדול יש בתיקון. מה הסוד? אם אתה לא יודע מה הסוד, אתה לא מתחבר לזה, לא יעזור. אתה בקבלת עול, תקרא את זה בהתרגשות, כי אמרו לך שיש סוד גדול. תתחיל ללמוד להבין את מעלת אותיות התורה, לדוגמה, נתנו טעימה בתחילת השיעור. פתאום זה יחיה אחרת, זה הנשמע. אחרי הנעשה. קודם כל, אתה צריך להיות ראש בקיר. ככה, המנהג, ככה אני עושה, אני קורא תיקון, בא לי, לא בא לי, יש הרצאה מעניינת במקום אחר, יש לי חבר, רוצה איתי חברות, אני קורא תיקון, נקודה, ראש בקיר, נעשה, הקדמה. אחר כך הקדוש ברוך הוא רוצה שתחיה עם מה שאתה עושה, זה נעשה ונשמע. אני חוזר לשאלה של הבעל שם טוב. הבעל שם טוב אומר, עם ישראל אמרו נעשה ונשמע, זה טוטלי. זה ייצר פה שלושה כתרים, זה ייצר כתר לקדוש ברוך הוא, זה ייצר כתר לנעשה, כתר לנשמע, זה לגמרי. למה באלימות? למה לבוא עם הר סיני מעלי, עם הר סיני, עם הר מעליהם ולהגיד להם, אם לא תקבלו את התורה פה תקבור אתכם. הם שואל משל למה הדבר דומה. יבוא חייל, לשכת גיוס. הסבא שלו היה בפלמ"ח. אבא שלו בוגר היה טייס. הוא גדל מגיל 10 עם מדבקות של הצבא. כולו רוח צה"ל. הוא מגיע לבסיס, הוא אומר להם, חברים, אני רכוש צה"ל, תעשו בי כרצונכם. הוא חדור בזה שמה שיצטרכו, הוא זה, הוא יתאמן כל החיים שלו בשביל שהוא יהיה חייל חזק. הוא נכנס לחדר, המפקד מחזיק אקדח, אתה רוצה להיות חייל או שאני יורה בך? אני בא, סבא שלי בפלמ"ח, אני אין לי ברירה, אני כל החיים שמחכה לגיוס, מה אתה מוציא עליי את הנשק? הייתי פעם בלשכת גיוס, וראיתי, באתי עם תפילין, הייתי שם יש איזו סיבה, והגעתי עם תפילין, לאחרונה. והגעתי עם תפילין, אני תמיד מגיע חמוש, ואני רואה איזה צעיר מחוץ ללשכת גיוס, עם מכנסיים קצרות, עם כפכפים, מעשן, זורק את הסיגריות ככה בפראות. אז הבנתי שהוא ככה בלגניסט, אני ניגש אליו, אתה רוצה להניח תפילין? הוא אומר לי, כן, אבל מאחורי הבניין. אמרתי לו, אתה לא נראה לי בן אדם שמתבייש. הוא אומר לי, לא, אבל אמרתי להם שאני מוסלמי. אני הולך איתו מאחורי, אמרתי שאני מוסלמי. אני הולך איתו אחורה, הוא אומר לי, תקשיב. אמרתי לו, מה הסיפור, אתה מוסלמי? הוא אומר לי, לא, איזה מוסלמי. ההורים שלי מאזרבייג'אן. האמא שלי יהודיה, גם אבא שלי יהודי, אבל אין לנו הוכחת יהדות. וההורים שלי הגיעו כבר נשואים.
אז אחים החיות שלי התחתנו פה בארץ, לא היה בעיה, כי אמא יהודיה ודאי, אבל השם של אבא שלי מוסלמי. אני באתי פה, לא רוצה להתגייס, אני בחור בלגניסט, יש לי 3 תיקים במשטרה. אמרתי, אם יש לך 3 תיקים במשטרה, אתה לא צריך להיות מוסלמי בשביל שלא יגייסו אותך. אומר, השם של אבא שלי שהוא מוסלמי. אמרתי להם שאני מוסלמי, באסלאם הולכים אחרי אבא, אני מוסלמי. כזה חייל, אם אני כמפקד אצטרך אותו, אין ברירה, אני מבין, ייקח מפקד אקדח, יגיד לו, תקשיב, או שאתה מתנרמל או שאני יורה בך. אם אתה חייב אותו חייל, אתה צריך לעשות לו איזה זעזוע. אבל בא אותו חייל, ילד טוב ירושלים, רוצה להיות חלק מהמערכת, למה באלימות? שואל הבעל שם טוב, למה לאיים על עם ישראל? הם אמרו נעשה ונשמע, והנעשה ונשמע שלהם הוא טוטלי, למה? עונה הבעל שם טוב, יסוד גדול בכל העניין של מתן תורה. אנחנו אומרים קבלת התורה ומתן תורה. חג מתן תורה מצד אחד, מצד שני היה איחול אצל הרבי הקודם, הוא היה מאחל שיהיה קבלת התורה בשמחה ובפנימיות. מתן תורה קורה בלב אחי, שאתה תקבל את התורה. אומר הבעל שם טוב, שימו לב ככה, שעם ישראל אמרו נעשה ונשמע, זה יוזמה אישית שלהם. נעשה ונשמע. בן אדם בא לעבודה, אומר אני אעשה כל מה שצריך. אומרים לו תרים את זה, אומר לו זה 40 קילו, אני לא יכול להרים 40 קילו, אני יכול להרים עד 20. אין לי בעיה, אני אנסה 25, אני לא יכול, הוא מנסה, הוא לא מצליח. זה לא אפשרי, אומר הבעל שם טוב. אם התורה והמצוות זה רק על בסיס האמירה שלך, שאמרת נעשה ונשמע, זה מוגבל לפי האמירות שלך, לפי היכולות שלך. אני אעשה את הכל מה שאני יכול, אבל מה שאני יכול, אני לא יכול יותר. אונס רחמנא פטרי. אונס רחמנא פטרי, אני לא יכול. בא הקדוש ברוך הוא וכופה עליך הר כגיגית. מעכשיו, אחרי שהוא כופה עליך הר כגיגית, זה שאתה צריך קיים מצוות, זה לא כי אתה החלטת. זה כי הוא החליט. הוא החליט? קיום המצוות שלך יהיה בגללו, בגלל הקדוש ברוך הוא, יש לך כוח מגי בכל התורה והמצוות. אתה לא מוגבל. אתה לא מוגבל. ואני אגיד את זה באותיות פשוטות. בן אדם אומר, אני לא מסוגל ללכת עם כיפה. לא מקובל, הסתכלו עליי בעבודה כאילו השתגעתי. אם תורה ומצוות זה רק הקבלה העצמית שלך, אני מבין את התחושות שלך שאתה לא מסוגל. אבל אם אתה יודע שבתוך התורה ומצוות יש כפה עליהם הרגיגית, יש לך כוח מגי להתגבר על הכל. וכן הלאה. זה, אני נתתי דוגמה מתחילה של עניינים של תורה ומצוות. כל מצווה ומצווה. אתה אומר, זה אני לא מסוגל, זה לא אני לא יכול, זה לא בשבילי. אם תורה ומצוות היא על בסיס נעשה ונשמע, אונס רחמנא פטרי, אני לא מסוגל. אבל אם אתה יודע שהקדוש ברוך הוא כפה עליך, רק יגיד, הוא לא סתם כפה, זה לא רק מעשה הטכני, זה נתינת כוח. ההשבעה היא גם הסבעה. הוא משביע ומסביע אותך. הוא נתן לך את הכלים ואת היכולות לעשות דברים לא אנושיים. תעשה אתה את המקסימום שלך, תגיד נעשה ונשמע, ואז השם נותן לך כפייה ארכיגית, זה מתנה, שהוא נתן לך עוצמות לא אנושיות. ואני אומר את זה גם על דברי החולין. כי הרמב״ם כותב שכשם שהחכם ניכר במדעו וכו', הוא ניכר גם בכל 10 הדברים שהוא מביא דברי חולין, מאכלו, שתייתו, טיולו, הוא מביא את כל הדברים הגשמיים. אדם רוצה לקנות דירה. היום אומרים לצעירים, אי אפשר לקנות דירה. אמרתי לאחד שישב, דיבר איתי על זה, אמרתי לו, תקשיב, אם אתה רוצה לקנות דירה בשביל עצמך, יכול להיות שבאמת אתה לא יכול. אבל אם אתה יודע שהקדוש ברוך הוא רוצה שתקנה דירה, הקדוש ברוך הוא כל יכול. הקדוש ברוך הוא רוצה שיהיה לך יישוב בארץ ישראל, שיהיה לך דירה על המשפחה שלך, מלוכת הנפש, הקדוש ברוך הוא רוצה. חלק בכל דרך הדעהו, אומר שלמה המלך, כל מעשיך היו לשם שמיים, אומר את המשנה. אם אתה מכניס את הקדוש ברוך הוא בעניינים האישיים שלך, לא רק במשפטים כלפי חוץ, באמת בפנימיות. ואתה מתפלל לריבונו של עולם שייתן לך את הגשמיות, את ההצלחה הזאת בעבודה, את הפרנסה הזאת, בשביל שתוכל לתת צדקה, בשביל שתוכל להתפרנס ברוגע וללמוד תורה. אז הקדוש ברוך הוא נכנס למשותף. אז זה כפה עליהם הרכגית, זה הוא אומר לך לעשות את זה. אז הוא נותן לך כוחות לעשות דברים שאנשים יגידו שזה לא אפשרי, אתה תצליח. כמובן עם שום שכל, אבל יהיה לך את הכוחות. זה מתן תורה. זה לא רק קבלת התורה, זה מתן תורה. שהשם כופה עליך רק יגיד, אומר לך לא תרצח, לא תגנוב, אומר לך כבד את אביך ואת אמך, אומר לך תשמור את השבת, אומר לך לעשות מצוות, אומר לך את כל לימוד התורה, הוא נותן לך את הכוחות. על אף שאתה תרגיש שזה לא בשבילך, אתה מקבל כוחות לכל העניינים של תורה ומצוות. כשאתה מגיע למקום בחיים, שאתה אומר, את זה אני לא יכול, תדע, אם זה קשור לקדוש ברוך הוא, אין את התשובה לא יכול. הוא הבא לבית והוא נותן לך כוח אלוקי אינסופי להצליח בכל עניין. ייתן השם שיהיה לנו קבלת התורה בשמחה ובפנימיות. אני אזכיר את כולם בעזרת השם בציון של הרבי, ומי שרוצה שיהיה שם פרטי או משהו לעניין פרטי, ישלוח לי הודעה בוואטסאפ או ב-SMS, וואטסאפ זה ביידיש, אז זה בסדר. ישלוח לי הודעה. מתי אתם בחו"ל? אני לא הייתי בחו"ל, לא נוסע לחו"ל, נוסע לרבי. אז כל מי ש... באמת אני נוסע לרבי, אני נוסע בשישי בבוקר, אני נוחת שם בערב החג, מגיע ישר לציון. 054-054-73
ורק אפסים. חמש פעמים אפס. כן, כן, שיעור כרגיל. עושה לקבל את התורה וחוזר. אפשר לעשות את זה במטר. המספר, אפשר עוד פעם במספר. 054-73-5-0. שמות, להזכיר בציון. שישי לפנות בוקר. 12 בצהריים. אם אני אראה שהטיסה תתעכב, אני אעשה בקייב שבועות, אני לא ימרי. טיסה ישירה מהארץ, אתה ממריא בזמן באירופה, אתה ממריא בבוקר. אם יש עיכובים, אני לא עולה למטוס, ואני אשאר. סיכון.